עכשיו לאלה שלא מבינים רוסית ועדיין לא ירדו מהשידור, או אלה שיראו את השידור בסוף בפייסבוק כרגיל, אז סיפרתי קצת על מה שקרה היום, שבעצם היה יום נעים, נחמד, שמשי, כאילו לא טיפת גשם, דווקא לא היה חם מדי, אבל עכשיו גם לא קר מדי, זה בסדר, כי שלשום היה משהו נורא. היו כמה מקרים לא נעימים בדרך, אבל זה תמיד, זה שגרה אצלנו, תמיד קורה משהו, כל יום יש איזושהי בעיה. בדרך כלל רוב הבעיות אנחנו פותרים, רק מה שנפגע זה העצבים שלנו כמובן. בעיות כמו רשתות ודייגים עם רישיון, עם רשתות בכנרת, אנחנו לצערי לא יכולים לפתור, כי הם תמיד באים בעובדה שהם מתפרנסים מהדייג, זה העבודה שלהם, זה התפקיד, זה המקצוע שהם יודעים, הם לא יודעים כלום חוץ מזה, ואנחנו דווקא מפריעים להם, כי אנחנו באים תחביב, לא להרוויח כסף, דווקא לבזבז יותר, ואז ניגוד אינטרסים בקיצור. אני מבין את הספורטאים, שברגע שהיא סירה פורסת רשתות מול החוף, על החכות ממש, זה מעצבן לאללה. אבל מצד שני אני מבין גם את הצד השני, את הצד של הדייגים, שבשבילם זה בעצם זה לחם, לחמה מה שנקרא. ואין מה לעשות עם זה כל כך, רק לדבר איתם ולבקש, לצערי חלק מהם לא רוצה להבין גם את ההסברים שלנו, יש אלה שכן מבינים והולכים לקראתנו, כמו מנחם לב למשל, תודה לו על כל עזרה שהוא נותן לנו, וכמובן תודה למנהלת הכנרת, לרשות הכנרת, לאלה שעוזרים לנו בארגון של תחרות, נותנים לנו את החופים ואת התשתיות, כל מה שאנחנו רוצים, ונמשיך בשידורים, נמשיך מחר אחרי שקילה ראשונה, שקילת בוקר, אני מקווה שיהיה לי קצת זמן לצאת, ולילה טוב לכם, לילה סוער לקבוצות, סוער מבחינת הדגים כמובן. וזהו, תודה רבה לכם, נתראה מחר, תהיו לבריאים, שבוע טוב לכולכם.